בגלותנו הארוך, כן, בגלות הארוכה הזאת, שעובר עלינו מה שעובר, בכלליות ובפרטיות, צרות מצרות שונות, עד אשר כמעט אפס תקווה חס ושלום. על כן אין לנו עתה שום חיות, כי אם התקווה, כן, התקווה והתוחלת, והרצון החזק אליו יתברך, שהוא בחינת הערת הרצון, בבחינת מה שכתוב בשיר השירים, מה תאירו ומה תעוררו את האהבה עד שתחפץ. כי אף על פי שנדמה כבר לסטרא אחרא שפעלה הרבה וביטלה אותנו מכמה קדושות בכלליות ובפרטיות, על ידי חורבן בית המקדש וכל החורבנות וכל הגלויות וכו', והגלות הזאת, אף על פי כן לא הועילה כלום, כי עדיין החפץ והרצון והכיסופים שלנו, הכיסופים של כל אחד ואחד מאיתנו, תקיפים וחזקים מאוד אליו יתברך. מאחר שהרצון דקדושה חזק מאוד, אז בוודאי לא יועילו עם כל ההסתות והפיתויים והבלבולים והמניות, כי כולם התבטלו מחמת תוקף הרצון של האיש הישראלי. כי הערת הרצון הוא בחינת אין שיעור, ועל כן על ידי זה דייקה יכולים להתחזק תמיד ולכבוש כל המלחמות מצווה שצריכים להילחם בזה העולם עם היצר הרע וחליותיו. והם מתגברים מאוד מכל צד ורוצים להפיל אותנו, להפיל את האדם, גם הרצון דקדושה, ועל כן צריכים להתחזק בזה מאוד ולבלי להתייאש את עצמו בשום אופן, ולהיות איש חיים, להתגבר על כל פנים ברצונות טובים לקדושה, שעל ידי זה עיקר התגברות המלחמה, כי זה נשאר קיים לעולם, יהיה איך שיהיה, כי הוא דבר שאין לו שיעור, וכל אחד כפי מה שהוא יוכל להתחזק בזה תמיד, בכל מה שעובר עליו, ברצון החזק והתקיף שלו אליו יתברך, יהיה איך שיהיה. אף על פי כן לא להרפות את הרצון, ורצונו תמיד יישאר חזק אליו יתברך. כל המזיקי העלמא, רחמנא ליצלן, רוצים להפיל לעם ישראל את הרצון, אבל עם ישראל שיודעים ומקבלים את העצות מהצדיק האמת, לעולם לא יניחו את הרצון, ועל ידי זה יכניעו את כל הסטרא אחרא, במהרה בימינו אמן.